דוגמה מרגיזה למבצע גדול עם הרבה אותיות קטנות ומבלבלות. בדיוטי פרי מבטיחים החזר כספי ללקוחות שיוכיחו שברשתות מתחרות המחירים נמוכים יותר. אבל מתברר שהדרך לקבלת ההחזר ארוכה וכמעט בלתי אפשרית. אופיר רייכמן עם הפרטים. חג הפסח מתקרב, ועמו כמובן המבצעים המפתים ברשתות השיווק ובחנויות, אבל כרגיל מה שמבטיחים לנו הצרכנים הוא לא בהכרח מה שאנחנו מקבלים במבחן הקופה. מצאתם בארץ בושם זול יותר מבין הבשמים שבמבחן. תוכלו לקבל מאיתנו $200 בשובר לקנייה נוספת. בדיוטי פרי ג'יימס ריצ'רדסון בנתב"ג מבטיחים לנו כי אין יותר זול מהדיוטי פרי, ולקראת החג מבטיחים להעניק שובר בסך $200 ללקוחות שיוכיחו כי אותו בושם ממש נמכר ברשת אחרת במחיר זול יותר. אבל מבדיקה שערכנו עולה שקשה מאוד ואפילו כמעט בלתי אפשרי לממש את ההבטחות האלה. הנה האותיות הקטנות בתקנון המבצע. הקונה יצטרך להוכיח כי במועד בו רכש את הבושם בדיוטי פרי, אותו בושם נמכר ברשת שיווק המוכרת מוצרי קוסמטיקה בפריסה ארצית כגון סופר פארם, המשביר הצרכן, ניו פארם ואפריל, לא כולל אילת, במחיר זול יותר, לא כולל מבצעי קנה קבל, מבצעי אונליין, מחירים שהתקבלו דרך מסרוני מבצע, קופונים באינטרנט, מבצעים מיוחדים, אישיים, ימי הולדת, חד יומיים וכל מבצע אחר בתוקף, מבצעי חיסול והנחות ייחודיות לחברי מועדון. הבנתם? וזה עוד לא הכל, רק לקוח אחד יוכל לקבל את השובר במידה ומצא המוצר זול יותר. במידה ויוצג בו זמנית על ידי מספר לקוחות שונים אותו מוצר באותה מודעת פרסום או אותה חשבונית קנייה, הלקוח הראשון אשר יציג את הוכחת המוצר הזול יהיה זכאי $200. במועצה לצרכנות אומרים כי תקנון המבצע מתנה את קבלת ההטבה בתנאים נוקשים במיוחד שהופכים את המבצע הזה לכמעט בלתי ישים. במילים אחרות הם אומרים, הדיוטי פרי שולח אותנו הצרכנים לערוך סקר שוק מקיף רגע לפני העלייה למטוס. ותגובת הדיוטי פרי, אנו עומדים מאחורי מחויבותנו והבטחתנו הפרסומית. ההתניות בתקנון סבירות, הגיוניות ומיועדות לנתב את ההשוואה של מוצר זהה בארץ מול הדיוטי פרי. עם זאת, לאור פנייתכם, שונה תקנון המבצע והוסר הסעיף המגביל את מספר הלקוחות הזכאים לשובר, לפחות בעניין הזה. עזרנו, סמי, אנחנו מוצפים עכשיו לפני החג בהמון פרסומות ומבצעים. איך הצרכן יכול